שלום. חוזרים ללמוד בספר מי מושלם, ביקורת עצמית ויחסי אנוש, התבוננות, הבנה ודרכי התמודדות במשפחה ובחברה. אם כן, שיטה שמעניקה לנו יכולת לשלוט, לא לשלוט, אבל לפקח, להיות יותר בכירים בכל תחומי החיים שלנו. בכל תחומי החיים. אנחנו בעמוד 20, אנחנו בעמוד 22. אנחנו בעמוד 22, פסקה 1, 2, 3, 4, 5, פסקה חמישית. כן, להזכיר לכם שבפסקה הרביעית, למשל החתולים, כן, משל החתולים שלמעשה נתן לנו איזשהו יכולת להבין קצת יותר מה מתרחש בתוך עולם המחשבות שלנו. שהחתולים בעצם הם כמו המחשבות, החתולים הרעבים, שמזמנים את עצמם בעצם בדלתו של בעל הבית, כדי לזכות במנה, או לפחות בשיעריים של מנה, וחתולים מדבקים על הדלת, ומיילים ומעצבנים, עד שבעל הבית פותח להם, לפעמים מתוך חמלה, לפעמים סתם מתוך זה שהוא אוהב חתולים. ומה שקורה שם זה דינמיקה שיוצאת משליטה, זאת אומרת, מחתול אחד מגיעים שתיים, משתיים שלושה, וכן הלאה, עד שיכולים שם להיות חבורה של 12, 13 חתולים, שארבע, חמש פעמים ביום, כולם נעמדים בדלת או בחלון, והם יאו, מיאו, מקהלה של מיאו. והדימוי פה, פסקה היה, שגם המחשבות שלנו כמו חתולים, זאת אומרת, יש תמיד מחשבות שנמצאות על סף הנפש, כל אחד מאיתנו יש לו חתולים רעבים, כל מיני מחשבות שנמצאות בתוכנו ורוצות לזמן את עצמם להכרה שלנו. יש מחשבות של כעס שרוצות לזמן את עצמם להכרה שלנו כדי שנתעניין בהם, כדי שנפתח אותם, כדי שנעצים אותם, נלבה אותם. אפשר לראות את זה לפעמים שאנחנו לא מחבבים מישהו. והמחשבה השלילית עליו היא מצויה בתוכנו כל הזמן. וכשאנחנו רואים את אותו אדם, המחשבה עולה להכרה. ואז אנחנו מתעסקים בה, ומשחזרים את המחשבה הזו ואת התכנים שלה. אוי, הנה הוא שעשה לי כך וכך, חושב לי כך וכך. בעצם זה נקרא שהחתול קיבל מזון מבעל הבית. שהמחשבות כאלה יש למאות ואלפים. מאות ואלפים של מחשבות. כן? אגב, גם חיוביות, זה גם הזכרנו פעם שעברה, יש מחשבות כאלה גם חיוביות שנמצאות מתחת לסף ההכרה, לא מתחת, הן נמצאות במצב של נים ולא נים, כן? בהקיץ כזה. ואנחנו צריכים לגלות בהם עניין. יש בנו מחשבות של חסד, מחשבות של רחמנות, מחשבות של ענווה אפילו, כן? דבר מעניין. יש בנו את כל המחשבות האלו. אבל צריך לעודד אותם, צריך ללבות אותם, צריך להזין אותם, צריך להכיל אותם. איך מאכילים אותם? על ידי לימוד תורה, על ידי שימוש דוגמה. אנחנו מסתכלים על מישהו שמתנהג כך וכך, זה מעורר בנו את המחשבה של הענווה. תראה איזה בעל חסד. פתאום התעורר אצלי איזה נטייה כזאת. גם לי יש נטייה כזו, אבל היא לא עולה להכרה, כן? ולא זוכה לתשומת לב מספקת מצידי, כל עוד אני לא מוצא איזה טריגר. טריגר יכול להיות טריגר חברתי, התנהגות של הזולת שמשמש דוגמה עבורי, או דברים שאני קורא בספר. כן? אז מידה טובה מרובה, וצריך לשים לב באמת למחשבות הטובות, כן, החצי רדומות, ולדעת איך לעבוד איתם ולבות אותם. ממש בדומה לזה שאנחנו משקיעים צמח, או זרע של גידול חיובי, הזרע הזה קיים, רק צריך להשקות אותו, צריך לטפח אותו. עבודת הטיפוח של המחשבות הטובות, כן, היא עיקר עבודת האדם, שעל ידה אנחנו מגדילים את הטוב, נותנים לו אחיזה יותר טובה. קודם כל בעולם המחשבה, כן, בעולם הציורי, עולם המחשבה, מתוך כך זה גם משפיע על הרצון. כן? מפתח מאוד את המידות וכן הלאה וכן הלאה. בא לידי ביטוי גם במעשה כמובן. וכן. אנחנו פה מדברים על הדוגמה השלילית. זה העניין שלנו. או שאנחנו מחפשים לדבר על השלילה, אבל זה העניין. אז פה ראינו כן דוגמאות של האכלה של חתולים שליליים. האכלה של חתולים שליליים והתוצאות של זה. ואמרנו שכאשר החתולים השליליים האלה מתפתמים בקרבנו, כלומר אותן מחשבות שליליות מתחילות להתפתם בקרבנו, הדבר הזה גורם לאקלים מוסרי שלילי מאוד. אם מחשבה של כעס מתפתחת, אם מחשבה של ייאוש מתפתחת,
כן? שאדם מתחיל להרהר במחשבות של ייאוש ולפתח אותם, ולהעמיק אותם, כן? ולייפות אותם. כן, אין תקווה, לאן העולם הזה מוביל בכלל, מה זה כל העם הזה על הפנים, כל המצב, לא יודע איפה. הוא מתחיל לטפל, הוא מתחיל להתעסק עם המחשבה הזו וללבות אותה ולגרד את הקיצה של היתוש. אז הוא מגיע לחוסר איזון מוסרי פנימי, ככל שמחשבת העצב, כן, הייאוש, הקנאה היא מתפשטת יותר, האדם הזה נמצא במינוס אנרגטי מאוד מאוד חזק, כן, הדבר הזה הוא פשוט נהפך בלתי נסבל בעיני עצמו, והוא מנסה לפרוק את זה לסביבה בדרך כלל, כן, זה בדרך כלל התגובה הראשונית. התגובה הראשונית היא הניסיון לפרוק את העומס האנרגטי השלילי, כן, האי מוסרי לפרוק על הסביבה, כלומר אם מרגיש, כן, הרגשה מעיקה כזו, אז אני בדרך כלל מנסה למצוא את האשמים בסביבתי. כל מי שזז בסביבתי למורת רוחי, תפו מיד זוכה לתגובה נזהמת. כן, קשה לאדם להיות במצב הזה. הוא מרגיש שרובץ עליו חטא כבד. במקום להודות בכך שהוא אשם בכך, הוא הולך להאשים את האחרים. כן, למצוא את זה שעליו אפשר לתלות את השלט, הוא האשם. ואז להרגיש הרגשה מדומה, כאילו אני בסדר, אני המבקר, אני פה, אני שם, אני כן. אני בסדר, אני המבקר. הוא לא בסדר. זה אחד התגובות הראשוניות. אבל צריך מאוד להיזהר ממאזן שלילי כזה, נפשי. ראינו במה הדבר תלוי. אם כן, להיזהר מאוד במשטר המחשבות, כן? לא להתעלם ולא לזלזל במחשבות, מתום חשבה שזה משהו ארטילאי, כן? או משהו כזה, אני יודע, אוורירי כזה, לא מציאותי, לא ממשי. כן? ראינו כבר שהמחשבה הזו צריך לזרוק לפח. המחשבה היא, כן? המחשבות הן יסוד הפעילות של האדם. את הכל עשה בחוכמה. ראשית מעשה מחשבה תחילה, המחשבות הן מנחות המעשים, הן מגבשות את הרצון, הן יוצרות את המידות, נקודה. כן. זו שאלה. אומרים את הדבר הזה, המחשבות הרעות, שלקוח הפעולים של מגיע לביום, למה אתה אומר את זה גם? השאלה למה זה גם לא יצא לי למחשבות טובות? כשאני חושב מחשבה טובה, אף פעם לא ראיתי שבר במחשבה טובה. זה יותר קשה. לא, קודם כל זה לא נכון. קודם כל זה לא נכון. העניין הוא, אתה שואל שאלה כזו. כן? האם זה באותה מידה גם לטוב וגם לרע. כלומר, ראינו שכאשר אדם חושב מחשבה שלילית, תרף ומיד כל החתולים באים. גם מחשבות אחרות, ראינו על דרך של עבירה גוררת עבירה, מחשבה שלילית גוררת מחשבה שלילית אחרת. ואילו מחשבות החיוביות, כך נדמה לנו לפחות, אולי יש מידה של צדק, כן? בדבריך, מן הניסיון, שכאשר אני חושב מחשבה חיובית, אני מתעסק בה, אני לא פתאום מרגיש איזה זירת מטענים חיובית מתפוצצת לי בתוך הנפש. פתאום אני מואר באיזה אור אדיר. מה שאין כן בשלילה, כן? אנחנו לא יודעים איפה זה בא עלינו. אנחנו שרויים כל כולנו במצב רוח ירוד ומתהלכים פנים חמוצות ברגע. אז באמת, מה הסיבה? קודם כל, כדי שזירת המטענים תוכל להתפוצץ לטוב ולרע, אנחנו צריכים שהמחשבה שאנחנו עוסקים בה, המחשבה שאנחנו עוסקים בה, או לעסוק במחשבה בצורה מאוד מאוד ממוקדת. זאת אומרת, שעולה לי מחשבת קנאה, מצד יצר הרע שבאדם, הרבה יותר נעים לחשוב עליה. זה הרבה יותר זורם, זה הרבה יותר מתבקש. מצד יצרה שבאנו, אנחנו במובנים מסוימים, ביחס לדברים מסוימים, אנחנו יותר קרובים לרע מאשר לטוב. כל אדם יש לו את הבחינה הרעה שלו. כך אומר דוד המלך, השתמרה מאבוני. לא מאבון באופן כללי, אלא מאבון המיוחד לי. יש אדם שאצלו יש מחשבה רעה של קנאה. ברגע שהוא רק מיישיר את המבט אל המחשבה הזו, היא מיד, כן? פורחת עולה. בלי מאמץ. פורחת עולה. יש אדם שעשו איזה מידה אחרת. באופן כללי, ההתייחדות שלנו, באופן כללי ההתייחדות הספונטנית שלנו עם הרע, עם חלקים מסוימים ברע, עם בחינות מסוימים ברע, היא התייחדות הרבה יותר אינטימית, הרבה יותר מלבה, הרבה יותר עזיקה, היא הרבה יותר חזקה. יש איזה עונג לחשוב לדברים האלו. כמו שיש עונג לחשוב על אישה, כמו שיש עונג לחשוב על... אנחנו מתייחדים עם המחשבה הזו, אנחנו מרגישים שמשהו קושר אותנו חזק למחשבה הזו.
אנחנו מרגישים את המחשבה הזו ברמה חווייתית, נוקבת, יורדת עד התהום. ומלא, לפי מידת החווייתיות שאנחנו חווים במחשבה, כך זה גם יפעיל את הרצון שלנו. לא יצויר שהיינו חושבים על חסד בצורה כזו, ולא רק בתור דרשת שבת. עכשיו אני אתן לכם שיעור על חסד. עולם חסד ייבנה. נחמד מאוד. אבל בעצם זה דיבורים מן השפה ולחוץ. בוא תיקח את מידת החסד שבתוכך, את מחשבת החסד, כן? המעולפת, הלא הכרתית. תיקח אותה עכשיו, אותה תיקח, ועכשיו תתחיל להזריק לדברי תורה. ולפתח אותה. להעלות את המפלס הרגשי של המחשבה הרדומה. אתה יכול להגיע למצב שתוך, אני יודע מה, 10 דקות, רבע שעה, אתה פתאום רץ לעשות מעשה חסן. זאת אומרת, זה מאוד תלוי ברמת ההתייחדות והאינטימיות שיש לנו למחשבות. ולכן זה יסוד ההבדל. המשיכה הספונטנית שלנו לרע היא הרבה יותר גדולה. הן מצד הרגש הנפשי, וממילא ההתעניינות המחשבתית שאנחנו מתעניינים בנטיות הנפשיות השליליות. וזה מה שיוצר את המפץ הגדול ואת החווייתיות השלילית שיוצר את המצב המתואר כאן. אדם אגב, כן, במסגרת העיקרון שלמדנו פה, של פיתוח המחשבות, דיברנו על פיתוח המחשבות השליליות, וגם דיברנו על פיתוח המחשבות החיוביות, שאנחנו שואלים במה אדם צריך להתחיל, כאשר הוא בא לפתח את המחשבות החיוביות, כדאי להתחיל במחשבה החיובית שהיא יותר קרובה לליבי. יש אנשים שאוהבים לעשות דברים טובים. אל תתחיל מאיזה מחשבה טובה נידחת שנמצאת בתרדמה של 200 שנה. עזוב, אל תתעסק בזה. אנחנו גם מניחים שאם ניקח את המחשבה הטובה הפעילה יותר, שלגביה כל מה שצריך זה התבוננות די פשוטה, והיא כבר מתעוררת, אנחנו מניחים שאם נצליח לעורר את המחשבה הזו, היא כבר תאיר את המחשבה הרדומה הטובה מתרדמתה. כן? היא תעורר אותה. לאט לאט היא תעורר אותה. היא תמיז את הקרח, שיבת הקרח האדירה שיש עליה, וגם היא תתעורר. ראינו, על דרך שמצווה גוררת מצווה, עבירה גוררת עבירה, קל וחומר, מצווה גוררת מצווה, מידה טובה מרובה. אז תמיד כדאי להתחיל במחשבה הטובה יותר פעילה, שיותר קל להתבונן בה. יש מחשבות שמאוד קשה להתבונן. תנסו להתבונן, אני יודע, על איזה מידה טובה שהיא רחוקה מכם. מאיתנו. קשה לחשוב עליה אפילו כעל דבר ממשי. קשה לחשוב עליה. יודע מה הדברים, יודע מה לחשוב עכשיו על זה שאני נותן צדקה של 1,000,000 שקל. אני נותן צדקה של 1,000 שקל. יש אדם שלתת שקל זה קשה לה. קשה לו לחשוב במושגים כאלה, מה לעשות? אז אני מעדיף לקחת מחשבה אחרת. מחשבה שאני רגיל בה, מחשבה שיומד לי אסף ההכרה, בקלי קלות, כן? מה שנקרא? את המטבע שנמצא מתחת למנורה. הכוח היותר זמין, הנטייה הנפשית החיובית היותר מלומדת, היותר מולדת, היותר מורגלת, היותר פורצת קדימה. אותה אני אקח. אני אתבייתי עם המחשבה עליה, אתחיל לפתח אותה. זה עצה מעשית. שהיא מאוד טובה. ולא להתחיל עם המחשבות הרדומות, לא להתחיל. זה לא אומר לנו דבר. אפשר לקרוא עליהם הספרים, אפשר לקרוא בספרים, על המחשבות האלו. הנה, הנה, זו מחשבה יפה, אבל זה לא אומר לי כלום, לפעמים ספר מרגיז אותי. המחשבה הזו בספר מרגיזה אותי. מה לי ולזה? מה לי ולזה? אם כך החוק מהעניין הזה, כך החוק מזה, שהקריאה הזו נתפס בעיניי כמו לג לרש. מה לי ולמחשבה הזו בכלל? איפה אני ואיפה המעלה הזו? לפעמים זה נורא מרגיז את האדם, אפילו מרחיק אותו במחשבה. אז כדאי להתחיל דווקא מחשבות הטובות. כל אחד, אגב, יש לו בחינה חיובית שיותר קרובה למצב של עוררות, מצב של התעוררות. כל אחד יש לו את זה. כל אחד. אין שום ספק. זה לא מכובד לבוא ולשאול פה אנשים עכשיו, לעשות איזו הצבעה. כל אחד יגיד את המחשבה. לא מכובד, כל אחד ישמור לעצמו במה הוא מצטיין. אבל כל אחד שיקח דף ונייר, יקדיש לזה בדיוק דקה. הוא יכול לעלות בלי שום ספק נטייה חיובית שמפרפרת בתוכו, שמקשקשת בתוכו כמו פעמון. כן, ורק מצפה ליחס. לפחות אותם לא נזניח. לפחות אותם לא נזניח. לא, לא, לא. אם אתה לא תתבונן בה, היא לא תגיע. המחשבה הרעה, אם אתה לא תתבונן בה, היא לא תתעורר. אבל אתה צודק שהיא נוקשת על הדלת שלי יותר חזק. המחשבה הרעה, היא נוקשת על הדלת ככה. המחשבה הטובה נוקשת ככה. צריך יותר להטות אוזן. נכון? ככה זה עובד. זהו. אז היה מעין סיכום וחזרה על הפסקה הרביעית,
שמתחילה במילים הצעירים שבין ילדיי, החליטו להכיל שני חתולים, והסתיימה במילים, מתהלכים כל היום אנחנו, כן, בפנים חמוצות, ורק מחפשים בסביבה מישהו שלא עומד בציפיותינו, כדי להטיח בו את כל זעמנו, כן, את כל האנרגיה השלילית שהצטברה בתוכנו, כתוצאה מהפרת האיזונים והאכלת החתולים הטמאים שבתוכנו. אני ממשיך למטה, תחתית העמוד, עמוד 22. די בכך שאנו מועדים פעם אחת ומאכילים את החתולים הללו, כן? בתוך זמן קצר מאוד או באופן אוטומטי ממש, אנו מתחילים לחוש רע עם עצמנו. זה גם סוד, דיברנו עוד קצת, פה זה נאמר מפורש, כן? זה דבר קצת מוזר. די בפעם אחת. למה די בפעם אחת? כי הכל תלוי במידת הרעב. זאת אומרת, ככל שהכוח הוא יותר רעב, ככה שנותנים לו, זה מה שנקרא, נותנים אצבע, הוא רוצה את כל היד. ככל שהכוח בתוכנו יותר רעב, ומפגין את הרעבון שלו בצורה יותר חזקה, שאנחנו ניתן לו אפילו קצת, כן? קודם כל, מהקצת הזה הוא מאוד מאוד נבנה, כי הוא במצב של תודעת רעב מאוד חזקה. אדם לא רעב, תיתנו לו אוכל, מה הוא יעשה? הוא ידחה אותו הצידה. אדם רעב, תיתנו לו חתיכת לחם כזאת, הוא יבלע אותה בתשוקה בלתי רגילה. כן? עכשיו יש כלל גדול. ברגע שרעב נפטר לסיפוק, ברגע שרעב נפטר, מלשון פתרון, נפטר לסיפוק ומילוי, הוא מתנפח. ככל שאתה יותר רעב ללמוד תורה, ואתה בא ללמוד תורה, גם אם תלמד דקה אחת, אתה יכול להתרומם לשמיים. אם אתה לא רעב ללמוד תורה, אתה תלמד 10 שעות, אתה תרגיש כמו מצה של פסח, כן? לחם עוני, כך פה יש. הכל תלוי ברעב. הסוב הוא אשליה. הסוב הוא אשליה. הסוב תפקידו זה כדי לעורר נקודת רעב חדשה. כן, אם אתה סבר, זה אומר שזה יהיה איזשהו, אתה לא סבר רעב, אתה לא סבר. אם יהיה רעב מחדש. כן, כן. המציאות של הסוב היא מציאות לא מציאותית בעולם שלנו. גם בטוב וגם ברע. מה? גם בטוב וגם ברע. יש ברע, כן, מה שנקרא מרעיבו שבע. כן? כשאתה מרעיב את הרע, ואתה קובע לו גדרים, תקנות וסייגים, הוא לאט לאט נעשה יותר שבע. כלומר, הוא לא תובעני. זה לימוד מאוד מעניין, שהיצר הרע הוא בעצם, הוא חזק ותקיף כל עוד אנחנו מספקים את רצונותיו. אבל כשלא מספקים את רצונותיו, הוא מכניע את עצמו תחת הטוב. ואז הוא מגיע לסובה. זאת אומרת, הסובה זה בגלל שהוא מכניע את עצמו תחת הטוב. כן? איבר קטן יש באדם. איבר קטן, עבר קטן יש באדם. כן? או איבר. כן? מסביעו רעב, מרעיבו סביה. שמרעיבים את האיבר הקטן על פי גדרי תורה, על פי מצוות של תורה, האיבר הזה שבע. למה הוא שבע? מה פירוש שבע? הוא כבר לא דורש את ההתפרצות היצרית שלו. זה לא אומר שהוא שבע במובן שאין לו התעוררות מינית כבר לאותו אדם. הוא שבע במובן הזה שכרגע הוא כבר לא כוח חלוק מהקדושה. אין לו את הרעב הנפרד. זה הקבע, אין לו את הרעב הנפרד. לכן הוא שבע. יש עוד סיבה למה הוא שבע. כי יצר רע הוא תמיד שבע, הוא תמיד רעב, כאשר אנחנו מבטאים אותו בצורה שלא קשורה לקודש. שמשהו קשור לקודש, הוא כבר יותר שבע רצון. יותר שבע רצון. שבע זה לא בטלן. שבע רצון. כשדבר לא בא לידי ביטוי בקשר עם הקודש, יש לו מנה, רוצה 200, תמיד רוצה עוד ועוד, כי הנפש לא תמלא. אבל אם הוא משתמש ביצר הזה למטרות טובות, הוא שבע. במובן זה שהוא לא מבקש לפרוץ גדרים. הוא כבר בהקשר הנכון, הוא מרגיש שמחה, הוא מרגיש דבקות בקדוש ברוך הוא. הוא שבע. הוא שבע לא מהסובה. מה? לא מהסובה. הוא שבע מהערך. כן, מהערך, מהכוונה שיש ביסוד ברם. ביסוד מעשיו, ביסוד ביטויו. נכון? נכון מאוד. זה דבר שחשוב להבין אותו.
זהו, אז אני רוצה להסביר פה. די במיד, די בכך שאנחנו מודים פעם אחת ומאכילים את החתולים הללו, בתוך זמן קצר מאוד, ובאופן אוטומטי ממש, מאוד מעניין, זאת אומרת, זה עוד יותר מדגיש את מה שאמרתי מקודם, שהסברתי לשאלתך, באופן אוטומטי ממש, זה פשוט נגיעה וסגירת מעגל. אתה נוגע במחשבה הרעה, ונסגר מעגל. זה ממש מפסק, אוף און, אפ, נסגר מעגל. וכבר אתה מוצא את עצמך באיזה מין ענן אנרגטי שלילי, יכול להיות של קנאה, יכול להיות של כעס, או כל דבר אחר, צריך מאוד להיזהר בזה. זה כל אחד בנקודת התורפה שלו, רבותיי. כל אחד נקודת התורפה שלו צריך להיות מאוד מאוד זהיר ביחס לזה, ולמנוע, למנוע את המזונות שמפתחים את זה, כן? זוכר פעם, יש פטריה שנקראת קנדידה, אתם מכירים מה זה קנדידה, שמעתם? קנדידה זה איזה פטריה שבדרך כלל חיובית. יש לה פעולות מאוד חיוביות בתוך הגוף, אבל כל עוד היא נשארת במקומה. ברגע שמתחילה להתפשט בתוך הגוף, בלגן. קנדידה מאוד מאוד חיובית, יש לה, אנחנו צריכים להכיר לה הרבה טובה, הפטריה הזו, הרבה טובה. אבל יש מאכלים שהם מגדילים אותה, ומתחילים, גורמים לה גם לנדוד ממקומה, אם זה בקיבה או משהו כזה, כן? לנדוד ממקומה ולהתחיל להתפשט במקומות שהיא לא רצויה שמה. לבשת, הברכיים. ברגע שהפטריה הזו יוכלת למקומות האלו, היא יכולה ליצור תופעות איומות. יכול, אפשר למות מזה אפילו, חנק זה יכול לגרום. כן, אם זה נכנס לבשת, זה יכול לגרום לחנק, כל מיני תופעות קרדיולוגיות קשות מאוד, כן, בלגן גדול. ומה שמפתח את הפטריה הזו זה מאכלים מסוימים. עמילן, קפה, כל מיני דברים כאלו. זה מאוד מפתח את הפטריה הזו, והרבה מהדברים שאנשים סובלים מהם, זה נקרא המגפה המודרנית, הקנדידה. כן? מגפה, לא מדברים על זה הרבה, אבל זה דבר ידוע. יש מכון לקנדידה בחיפה, כן? ששם שולחים דגימות של קנדידה כדי לאשר שזה אכן זה. כן, אבל זה דבר ידוע, זה תופעה שקיימת אצל הרבה אנשים. רק לא יודעים תמיד, לא מבחינים את זה. מספיק. אבל בכל אופן, יש מאכלים שמאוד אוהב את הפטריה הזו. כאשר אוכלים את המאכלים האלו, זה מאוד מאוד גדל, ויוצא מחוץ למקומו הקבוע לו על פי הטבע, ומתחיל לגרום נזקים מאוד מאוד קשים. צריך להימנע מתור מאותם מאכלים. אותו דבר גם פה. כן? אותו דבר גם פה. זה שיש בנו נטיות שליליות, רבותיי, זה לא סוד. זה לא סוד. זה שמתחת לסף ההכרה יש בנו מחשבות של קנאה וגזלה וניאוף, סליחה שאני אומר, אבל זה לא סוד, זה דבר ידוע. אין מה להתבייש בזה. זה ביסוד היצר הרוחני שקיים באדם. בראתי יצר הרע, בראתי לו תורת תבלין. אף אחד לא נמלט מזה. אלא אם כן אדם לא נורמלי או משובש נפשית, כן? אז אין לו יצר הרע. משובש נפשית, לא יודע מה יש לו. כן? טיפוס מוזר. אבל בן אדם נורמלי יש לו יצרים מאוד מגוונים, מאוד מגוונים. ואפילו בסתר ליבו לפעמים, אפילו בסתר ליבו לפעמים, שמישהו מרגיז אותו, לא להאמין לבושתנו, מתעוררת בו איזו מחשבה רחוקה רחוקה, כמו איזה כוכב שנמצא איזה אלפי שנות אור, אבל רואים אותו מנצנץ, כן? אבל אי אפשר להגיע אליו. ככה מנצנצת באדם לפעמים גם מחשבה של, אוח, שיעשה תאונת דרכים, שיעשה תאונת דרכים וימות. אפילו מחשבות כאלו. לא צריך להתבייש. מה שכן צריך להתבייש, זה כאשר אנחנו לוקחים את הכוכבים האלו ומסתכלים עליהם בטלסקופ, ומתחילים להגדיל ולהגדיל ולהגדיל. וזה מה שבסופו של דבר גורם לאדם להוציא את הסכין, ולשחוט את חברו, או לעשות פעולות שליליות אחרות. זה כוכב רחוק מאוד, אבל אדם מגלה בו עניין. עם הטלסקופ, טלסקופ החלל. מגדיל, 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 עד שהוא נשטף באור המזיק של הכוכב הזה. התפקיד של הכוכבים האלה זה להיות רחוקים, רחוקים. אנחנו צריכים לדעת על קיומם, אבל קיומם צריך להביא אותנו לתנועה הפוכה, שזה אהבת הטוב. במדרגה יותר גבוהה, להשתמש באותם כוחות, קנאה וכו', כעס, גאווה, לקדושה. לקחת אותם כוכבים ולקשר אותם לגלקסיות של הקודש. זה נקרא בכל מועדיך ושני יצריך, ביצר טוב וביצר רע. אבל בשלב ראשון אנחנו צריכים לעשות פעולת ההימנעות וההבדלה בין הטוב להרע, שעניינה זה לא להתעניין התעניינות אקטיבית בכוכבים האלו. תשאיר אותם שם, בפוזיציה ההיא. רחוק, רחוק. הם קיימים? הם קיימים? נכון? אני יודע על קיומם, אני פוגש את הורם, זה מקרין בתוך נפשי נטיות נפשיות כאלה ואחרות, אבל מה אני עונה לעומתם? הבו גודל. לא, לא כן. אני מזמין את הגודל של הקודש על ידי ליבוי המחשבות החיוביות, בראשית המחשבות היותר פעילות, שהן יותר מורגל, יותר מולדות, ולאחר מכן גם המחשבות היותר סמויות החיוביות, עד שאני
הופך את הנפש לשלהבת של אש קודש. ובזה אני בעצם מגיע לדרך האמצע, שעליה מדבר הרמח"ל. נעצור כאן.